דשא. האווירת השלווה הזאת יכולה להטעות, כי ממש בקרוב יגיע לישראל הזמר ג'סטין ביבר להופעה אחת בישראל. ביבי, מה אתה עושה? אני מחכה לאימייל. אז למה אתה פשוט לא בודק במחשב? זה מחשב עם אינטרנט אלחוטי, אני מחכה שהאימייל יבוא ואני אתפוס אותו. מה קרה, ג'סטי? אני לא מבין. ג'סטי, אנחנו רבנו ברור. מה? האחים ג'סטי וביבי, אחרי חודשים של בניית המחנה, קיבלו אימייל מג'סטין ביבר. כל האימיילים האלה ששלחנו השתלמו. ושוקולדים. והמתנות. ושוקולדים. כבר אמרת שוקולדים. כן, בפעם השנייה שלחתי מריר, שזה שונה לגמרי משוקולד חלב. אתה צודק. רגע, רק תנו לי להבין, אתם פוצצתם את המייל של ג'סטין ביבר עד שהוא ענה לכם? כן. הוא אכן ענה לנו. טקס ביבור השיער. טקס ביבור השיער. ג'סטין, ג'סטין, ג'סטין. Baby, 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 no! Baby, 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 no! What's that? Is it 440 degrees? Yes! Let me see what he sent us. Wait, Dear Justy and... Wait, I didn't have a phone, I didn't say the name of you. Dear Justy and... דיר, באת להתעלף, עוד לא אמרתי את השם שלך. דיר, ג'סטי אנד ביבי. נו, תתעלף. אנחנו רואים בהפתעה, אמר. דיר, ג'סטי אנד... רודי, את יכולה אולי לעזור לי להקריא את זה? פשוט שכחתי את המשקפיים עם האנגלית שלי בבית, אז אני לא רוצה... זה מה ששכחת. ג'סטי וביבי היקרים. אמנם קוראים לי ג'סטין ביבר, אבל אני רופא, אף אוזן גרון מוויסקונסין. אני מתחנן בפניכם, הפסיקו לשלוח לי אימיילים. בבקשה, רחמנות. נון ב', תודה על השוקולדים, המתנות והשוקולדים. אני לא מאמין. ואתה לא מאמין, זה לא ג'סטין האמיתי. לא, שהוא לא הבחין בין השוקולד חלב למריר. לא מעמיד את כל החסכונות שלך הוצאתי על זה. באמת? ברור. מה, שברת לי את הקופת חיסכון בצורת ג'סטין ביבר? ודאי שוודאי שוודאי שברת. אתה ניפצת אותה? כן. אני, מה אתה תוחפת אותי? לא. לקח לי 4 שנים אחורה. אני מחזירה את שידור לאולפן. אתה תריק עליי? כן, יריק עליי. אני אשים עליך חוסם עורקים. חוסם ריקורד. אתה לא יכול לירוק עליי עכשיו. אתה לא תרוץ לשם.